שוב אני שמח לראות את כולכם כאן במקום הקדוש הזה בבית כנסת משכן יהודה במעלה אדומים. היום אנחנו רוצים לדבר קצת אקטואליה עם הלכה. ביום ראשון האחרון, לפני יומיים, היה הפגנה של חרדים. ואם זה מוצדק ההפגנה או לא, אם זה היה הפגנה חוקית או פיראטית, זה לא הנושא. אבל מה שתועד שם בעיניי היה חמור ביותר. הייתה איזה חיילת מגבניקית אחת שנטפלה לבחור ישיבה שישב על הרצפה. אני לא יודע, אולי היה בן 16, 17, 18, ילד צעיר. ופשוט דפקה בו מכות עם בעיטות. עכשיו לא משנה כרגע מה היה שם, אבל עצם זה שאת מרביצה ונטפל, היא נטפלה אליו. הווידאו, חצי מדינה ראתה אותו, וגם אני ראיתי את הווידאו הזה. הוא ישב על הרצפה, הוא לא התגרה בה. והיא באה והתעצבנה והרביצה לו ודפקה בו בעיתות. אז אם הוא היה מתחיל איתה עוד מילא, אבל היא באה עם הנעלי פלדיום שלה ודפקה בו בעיתות. ואחריה איזה חייל מגבניק חבר שלה נכנס לעצבים, והוא התחיל להרביץ גם מול החרדים שהיו שם על הרצפה, על הכביש. ואז איזה שוטר אחר הרגיע אותו ולקח אותו לצד ולחש לו משהו. מה אני אגיד לכם, המחזות האלה לא יכולים להתקיים אחרי השבעה באוקטובר, לא יכולים להתקיים. האפליות הקיצוניות שאנחנו רואים ביחס בין הציבורים במדינה הזאת הוא פשוט שערורייתי בכל אמות מידה שהן. לא יכול להיות המציאות הזאת שבהפגנות של חרדים, הפגנות של אתיופים, הפגנות של מתנחלים משתמשים בכוח מופרז, והפגנות בקפלן, הפגנות של שמאלנים או ערבים, לא עושים את זה. זה לא מדינת כל יושביה. ולראות את האפליה הבוטה, זה כל כך צועק לשמיים. במעצרים המנהליים של מתנחלים ביחס לערבים, בהתנהלות של המדינה ביחס למקומות הקדושים וביותר לציבור החרדי, הוא פשוט שערורייתי, הפקרות שמישהו צריך לתת את הדעת על זה. איך המפכ"ל של המשטרה יתייחס לאירוע? זה יעבור בחקירה. כן. אני רוצה לראות שהייתה דופקת מכות בשמאלני או בערבי אם לא היו בועטים בה מהצבא, עם הדחה ועם נזיפה. אבל זה לשמאלנים, חס ושלום, ששמאלני, שהם עושים ונדליזם בצורה שערורייתית בתל אביב. לכו תראו מה הרסו, בתים, צמחייה, פחים, מה שרוצים עשו, ולא הרביצו להם. אבל לחרדים, הם השק החבטות של המדינה, אפשר לחבוט בהם. למתנחלים, אפשר לחבוט בהם. אתיופים עשו הפגנות, אין בעיה. עכשיו אם זה היה רק לגבי הציבורים האלה, אז בואו תגידו שכאילו אני בא להגן על הציבור החרדי כי אני משלהם. אבל גם הציבור הדתי-לאומי לא זוכה מספיק לבמה. כל הציבור החרדלניקי, אני רוצה לשאול אתכם, אתם חושבים שהשמאלנים אוהבים את החרדלניקים? אני שואל, הם אוהבים את הציבור הדתי-לאומי שהוא משרת בצבא? אם זה נכון, איך יכול להיות 75 שנה המדינה הזאת קמה ולא היה רמטכ"ל אחד עם כיפה? אני מדבר על דתי לאומי. רמטכ"ל אחד. ראש ממשלה אחד לא היה דתי לאומי. לא, אני לא מדבר על ההוא עם הכיפה של פלאפל. אני מדבר באמת. דתי חרדלניק. איך יכול להיות 75 שנה לא היה מפכ"ל במשטרה חרדלניק? שופט, ראש מוסד, ראש שבק, ראש מודיעין, נשיא, פרקליט המדינה, אף אחד לא קיבל חרדלניק אחד את התפקידים האלה. מה, זה לא אומר משהו? הרי הם משרתים בצבא, והם בדרך כלל הכי פייטרים. זה לא תל אביב עם יפה נפש שאומר לך, אני לא רוצה להחזיק נשק בגלל תואר המידות שלי, זה מטריד אותי, זה מפריע לי, אז אני לא רוצה להתגייס. ופטורים הם מקבלים על ימין ועל שמאל. אני מדבר על חרדניקים ששרתו בדובדבן, שרתו בגבעתי, שרתו בנחל. למה הם, אף אחד מהם לא קיבל שום תפקיד בפירמידה? מה קרה בראש הפירמידה? מפכ"ל, פרקליט,
פרקליט המדינה, נשיא, ראש ממשלה, שופט, ראש מודיעין, ראש מוסד, ראש שבק, רמטכ"ל, שום אחד לא קיבל אפילו עם כיפה. דתי, אני מדבר איתכם על דתי אמיתי, לא כל מיני כאלה שהם חילונים עם כיפות, כי יש ככה. ואני ראיתי לו, שבוע שעבר, וזה לא מזמן, שבוע שעבר ראיתי איזה אחד עם כיפה, אמר לי הרב, חוץ מהכיפה אין לי כלום, אין לי כלום יהדות. אמרתי לו, אז למה אתה שם כיפה? הוא אומר לי, זה בסטייל. בסטייל. אני לא מדבר על כאלה שקיבלו תפקידים והם חילונים עם כיפות. אני מדבר על חרדלניקים שיש להם יראת שמיים אש, ויש המון כאלה. למה הציבור הדתי-לאומי לא שואל את עצמו איפה אנחנו מתברגים בתוך החברה הישראלית? אדרבה, דפקו אותם בגוש קטיף מה שעשו להם, באו מגבניקים וחיילים ודפקו מכות לבחורות בתוך המקום שהן צריכות ללדת, עשו אותם הכרות. אתם יודעים כמה סיפורים יש לי מגוש קטיף רק? ואיפה הציבור הדתי-לאומי? למה הוא לא קם? למה הוא לא מתמרד? הוא חושב שהשמאלנים אוהבים אותנו. אתה רואה את הכיפוח שיש לך פה, קבוצה קטנה שהיא נותנת הטון. היא המחליטה. הם יושיבו את מי שהם רוצים להושיב, הם יסדרו את מי שהם רוצים לסדר, ומי שבא להם טוב, יורידו אותו. הערב רב צעקו למשה רב, לאהרון, קום! עשה לנו אלוהים אשר הלכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר אלינו מארץ מים, לא ידענו מה היה לו, אותו אחד שאלה אותנו מארץ מצרים. עכשיו אנחנו רוצים, אמר להם חכו, סתן נשויה, עוד מעט הוא יבוא, חכו. הוא אמר 40 יום, אז ספרו עוד יום אחד. הם לא ידעו בדיוק מאיפה לספור את ה-40 יום, אם מהרגע שהוא הזיז את הראש, מהרגע שהוא עלה להר, מהרגע שהוא אמר להם עוד 40 יום אני חוזר. אז מה הם עשו? הם אמרו, עבר 40 יום. אמר להם, חכו, לא עבר מעט לעת. אמרו לו, די, עכשיו אנחנו רוצים. למה אתם ממהרים? החיפזון מהשטן, למה אתם ממהרים? לא, אנחנו חייבים עכשיו אלוהים שרדחו לפנינו. לא מסוגלים, אנחנו צריכים להעביר לנשימה. איפה משה לא ירד? מה קרה? אתם רוצים את משה? יש לכם איזה קושיה? בקצות החושן, קושיה בשולחן ארוך. מה אתם רוצים את משה רבנו? אלא מה? לא היה אכפת להם משה רבנו. הם רצו אלוהים אשר ילכו לפנינו. זה מה שהטריד אותם, מלוקות? זה מה שבער בהם? בחלומות הלילה. ויש כמעם, אהרון רצה להרוויח זמן, אמר להם תביאו לי את הנזמים, את התכשיטים של הנשים, הוא ידע אישה לא מוותרת על התכשיטים שלה בקלות, מעלת לעבודה זרה, אומרת הגמרא, הם תלשו את הנזמים ואת את האוזניים, מהאוזניים של הנשים שלהם, והביאו את זה לעבודה זרה, כך תעשה לנו אלוהים. ויצא העגל הזה, ואהרון הצדיק לא ידע מה לעשות, אמר חג לאדוני מחר. למה? הוא אמר בין כך ובין כך יבוא משה רבנו יעשה פה סדר, אני לא יכול עכשיו, אז בוא מחר. הוא לא, אומר הזוהר קוף צדיק ג' זוהר כתסה, חג להוויה מחר, לא לעגל. כי הוא קיווה שמשה רבנו ירד ויעשה פה סדר. ומה קרה? וישכימו העם, אומר רשי שמה, וישכימו מעלת לעשות רע, התעוררו בנץ. וישכימו העם, ויעלו עולות וזבחים, כאילו הם באמת רצו עבודה זרה, אבל מה הם באמת רצו? ויקומו לצחק. רשי כותב, מה זה לצחק? גילוי עריות שפיכות דמים עבודה זרה, זה מה שהם רצו. גילוי עריות שפיכות דמים עבודה זרה, אחרי הטקס הממלכתי דתי, הטקס האומנותי, ויקומו לצחק. מה הם באמת רצו? גילוי עריות שפיכות דמים עבודה זרה. ומה הם הצליגו? אלוקות. אנחנו אנשים רוחניים, אנחנו אנשים נאורים, אכפת לנו מהמדינה, אכפת לנו מהעם, אבל מה הם באמת רצו? גילוי עריות שפיכות דמים עבודה זרה. לא היה מעניין אותם כלום, ועוד במדרש מובא מחלוקת מתי חשבו לעשות את העגל. יש אומרים ברגע שאמר להם משה, אני חוזר עוד 40 יום, אמרו נעשה עגל. נסנדל את כל הנסיעה שלו לחול, ואנחנו נסדר שנעשה כבר עגל, אל תדאגו. יש מי שאומר, ברגע שפנה משה רבנו, רק אז הם אמרו נעשה עגל. רבי מאיר אומר, אומרים בפה נעשה ונשמע וליבם לעגל. כשאנשים רקובים מבפנים רעים וחטאים, יציגו לך אידיאולוגיות נאורות, כל מיני אי מסכנים, סיועים הומניטריים, יבואו יציגו לך את הכל אבל ליבם לעגל, מה אכפת להם הם?
זה מעניין אותם באמת, ליבם לעגל. ומה הם רוצים באמת? גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. וחור, בנה של מרים, לא רצה לעשות להם עגל. לא רצה. אמר להם, מה? זה עבודה זרה. הגמרא אומרת במסכת פסחים דף חפי יעריג ואל יעבור, אני לא עושה לכם עגל. אומרת הגמרא, עמדו והרגו אותו. חיסולים. מי שלא בא להם טוב, מחסלים אותו. מה אתה חושב שההיסטוריה עכשיו התחילה? זה הכל משחזר את עצמו, ההיסטוריה חוזרת על עצמה, זה אותה מרב רב, הכל מתגלגל עוד הפעם. מי שלא בא להם טוב, מחסלים אותו. למה שניתן לדתי לאומי חרדלניק שיקבע לנו תתון לשים אותו רמטכ"ל? למה שניתן לו להיות פרקליט המדינה? למה שניתן לו להיות איזה שופט בבית המשפט? הם קבוצה קטנה שמשה רבנו ניסה לתקן, והקדוש ברוך הוא לא הסכים על ידו, אמר לו לך רד כי שחטאתך. תראה את העם הזה, זה העם הזה עד היום עושים בעיות לעם ישראל. מי שלא בא להם טוב, חיסולים. ככה זה עובד, ככה זה הולך. ועכשיו הציבור היהודי מושפע מהם, כל הגלות הושפענו מהם. בהתחלה הם היו בריונים בבית ראשון שלא רצו להקשיב לחכמים, ובגללם נחרב הבית. ואחר כך בכל דור הם באים בצורות אחרות, בתחפושות אחרות, בדמויות אחרות. היו רפורמים, היו שטינקרים על עם ישראל, בכל דור, בכל דור. והיום בדור האחרון הכי חזק מהכל. אתה רואה מי ששולט כאן על המדינה, זה קומץ שלא יכולים לקבל בחירות דמוקרטיות. איפה השבע מיליון הלכו לבחירות דמוקרטיות? הוציאו 64 מנדטים ואין מילה אחת למנדטים שלהם. כי הם באים עם הפגנות. והם נותנים את הטון והם שולטים בכל הנקודות מפתח. אז על מה אתה מדבר פה דמוקרטיה? הם רוצים דמוקרטיה. אין כמו הדמוקרטיה. והוא הרס לנו את המדינה, ביבי. ואנחנו רוצים דמוקרטיה. אבל ליבם לעגל. ליבם לעגל. לא מעניין אותם לא דמוקרטיה ולא מעניין אותם כלום. ליבם לעגל. מה הם רוצים? גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. זה מה שהם רוצים. והם עושים את זה. הם עושים את זה. עם המצעדים שלהם, עם כל מה שהם מתירים בפרסיה, עם ניתוחים שהם מתירים בפרסיה, מעודדים ילדים צעירים לשטויות, לאבלים, משחקים להם עם... בשביל מה? להתיר להם עריות בפרסיה, להרוס. כל המגמה שלהם זה להרוס, להשמיד, לאבד, כל חלקה טובה, לא להשאיר סממן יהודי. יש אנשים במדינה הזו לא מסוגלים לסבול יהדות וכיפה ויהודים, לא יכולים לסבול. ואני תמיד אמרתי, האנשים הכי רעים בעולם נמצאים במדינה הזאת. וגם האנשים הכי קדושים בעולם נמצאים במדינה הזאת. מהמדינה הזאת תיפתח מלחמת עולם שלישית. וכולם יודעים את זה וכולם מבינים, ואלה דברים שהיו נראים לנו כל כך הזויים, כל מיני נבואות זעם לפני 5, 6 ו-10 שנים. היום אתם יודעים שהמדינה הזאת היא מגללה תתחיל כל מלחמת העולם השלישית. וזה קרוב ביותר, זה לא איזה חלומות באספמיה, כל האומות יהיו עלינו. אם חזל אומרים זה יקרה. וזה קרוב. אבל מי הצית את כל האש? קום, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. אנחנו רוצים אלוהים. אתם לא אכפת לכם אלוהים, אתם אפיקורסים. למה? מה הם יביאו, יגידו לארון? אנחנו רוצים גילוי עריות. לא יכול, אנחנו לא יכולים להציג את זה במצע הפוליטי שלנו. איך אנחנו נציג את המפלגה שרוצה עריות, שרוצה גילוי עריות, שרוצה שפיכות דמים, שרוצה עבודה זרה? לא. הם יציגו, אנחנו רוצים אלוקות. אנחנו אנשים נאורים, אנחנו אנשים משכילים, מהפקולטה, בעלי מידות. בעלי מידות, לכו תראו בהפגנות שלהם איך הם הרסו את חצי תל אביב. צמחייה, ומה הם לא עשו? מישהו ירביץ להם? אני רוצה לראות שאיזה מגבניקית תעיז לתת בעיטה לאיזה שמאלני אחד אם לא מעיפים אותם מהצבא עם נזיפה. אבל על הציבור החרדי הם יודעים להתנפל. על החרדניקים הם יודעים, על המתנחלים הם יודעים. זה העיקר, מדינת ישראל 75 שנה כאילו באמת כולם שווים. זה שקר. זה שקר. יש פה דיקטטורה, וזה רק עיוור לא רואה את לקרות המפה הפוליטית. איך יכול להיות? לא היה ראש ממשלה אחד ספרדי מאז שקמה המדינה הזאת 75 שנה? מה הולך פה? היה לנו נשיא אחד ספרדי, וגם זה היה לנו פדיחות איתו. עליו נאמר אשר נשיא החטא. מה אתה רוצה? מה זה לא? אני שואל אתכם, סטטיסטית, איך יכול להיות שאף פעם לא היה פה איזה מישהו עם כיפה? אבל באמת, איך יכול להיות? בכל התפקידי מפתח,
איך יכול להיות? אני כבר לא מדבר על הבחירת שופטים, שזה הכל נעשה בדיאנה, מה שנקרא בחצר האחורית. אנחנו ממנים את השופטים שנראים לנו. וזה נקרא דמוקרטיה. הממשלה מחוקקת ובית המשפט מבטל. ואלה מחוקקים ואלה מבטלים. אז בואו נבחר כבר שופטים. כל מדינה, ארצות הברית, הציבור בוחר את השופטים. אז רצו לעשות פה רפורמה משפטית, הפכו את כל המדינה, הרי זה היה הטרום של השבעה באוקטובר. בכלל, בשבעה באוקטובר שתפסו את המחבלים ועשו להם תחקירים, הם אמרו, מה הם אמרו? ראינו את המדינה מתפרקת, זה נתן לנו לגיטימציה להיכנס ולשפור אתכם. מה? כל ההפגנות. יש איזה אחד שיושב ומחלק כספים, ברח ממלחמת לבנון, ראינו מעלה בגורלו, והוא זה שמצית את הכל מבפנים. אומר, תעשו אוהלים מסביב לכנסת, אל תיתנו להם. מה זה? מה הולך כאן? למה לא עוצרים אותו בעבור מרידה? לא. ככה זה עובד במדינה. מי שמתאים לנו, אנחנו איתנו. מי שלא, חיסלו את חור. חיסלו את חור. באו לאהרון, אהרון אמר, אם אני לא אסכים, יחסלו גם אותי. ואז לא יהיה להם תקומה בכלל. ניסה להרוויח זמן. ככה זה עובד. ככה זה עובד, היסטוריה חוזרת על עצמה. אין חדש תחת השמש. עכשיו, לא הבנתי איך אותה בחורה, חיילת, מעיזה לתפוס בחור, לדפוק לו מגף ולדפוק לו מכות, ואחרי זה החבר שלה עוד יותר התעצבן משם. מה זה פה, אושוויץ? ומה את חושבת, שאת לא תקבלי עונש ברגל שלך, שבעתה תקבלי את העונש? חז"ל אומרים במסכת סוטה למדי עמוד א', מה קרה למרגלים? הלשון שלהם התארכה עד הטבור. למה? למה התארכה? כי הם דיברו לשון הרע על ארץ ישראל. אומרים חז"ל, לא סתם זה על הלשון, כי הלשון חטאה, הלשון תקבל את המכה. הבן של רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר, אומר את הגמרא בבבא מציע בדף פ"ד עמוד ב', שיצא לו תולעת מהאוזן. למה? למה דווקא מהאוזן? כי הוא שמע בגנות תלמיד חכם ולא מיכה. אז האוזן הזאת ששמעה ממנה יבוא. חז"ל מביאים שרשרת של דוגמאות, הבאתי אותם כמובן בספר שלי, מרכבות הגמול, מרכבה א', שם הבאתי את כל הסוגיה של בית דין של מעלה, ושם הבאתי הרבה תקדימים שאנחנו מוצאים שחז"ל מענישים מהשמיים עונש פרטי על העיוור החוטא. גם זאת היא עם הרגל שלה, אם היא לא תעשה תשובה ותבקש מחיר. חילה מאותו אחד שהוא תלמיד שלומד תורה. לאן הגענו? אתה יודע שמי שלומד תורה הקדוש ברוך הוא מקפיד על הכבוד שלו יותר? זה לא אני אומר, זה זוהר בשלח סמך דלת עמוד א', קודשה בריחו תמה העלבונת צדיקיה יתיר על העלבונה דילה. יותר משתתחילו עם הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות שתתחילו עם הילדים שלי שלומדים תורה. הם נקראים קדושים הילדים שלי שלומדים תורה, ואפילו שזה תלמיד חכם צעיר, אבל הוא לומד תורה, אתם תתחילו איתו? והזוהר מביא שם ראייה מיני רב עם בנבט, שהיה עובד לעבודה זרה, בפליך לעבודה זרה עובד, והקדוש ברוך הוא שתק, לא עשה לי רב עם בנבט כלום, רק שלח את ידו על עידו הנביא, כתיב ותיבש ידו, פתאום היד שלו התמקמקה. והזוהר אומר, סנחריב חירף וגידף כלפי מעלה, הקדוש ברוך הוא לא עשה לו כלום, רק שלח ידו על חזקיה הנביא, על חזקיה המלך, מיד ויצא מלאך השם ויח במחנה אשור. והזוהר מביא לשם עוד ראיות, תפתחו שם, תראו סמך דלת זוהר ברשת בשלח, שהקדוש ברוך הוא על העלבונו מוכל, אבל העלבון הצדיקים הוא לא מוכל. אתה יודע מה זה מי שמרביץ לאחרים והוא בכלל לא ראוי לקבל את המכות האלה? חז"ל אומרים יש לו חרם הקדמונים, זה הרמה מביא את זה שיש חרם הקדמונים. מה זה חרם הקדמונים? עד שיועמד לדין, כך כותב הרמה. חרם הקדמונים זה אומר תפילה שלו לא נשבעת בשמיים. חתם סופר חושן משפט קוף פי בית, מי שמרביץ לחבר שלו לא מצטרף למניין, לא מצטרף לקדיש, לא מצטרף לקדושה, לא מצטרף לזימון. אם עלה להיות חזן לא עונים אחריו אמן. תראו מה זה, זה הלכות הלכה למעשה. עכשיו זאת היא גם ככה לא מצטרפת למניין, אבל 40 יום לא ישמעו את התפילה שלה. ואותו אחד, אותו מגבניק שגם הוא קיבל את הסעיף, הלך והתפרע עליהם. והיו מקרים בהפגנות פה בירושלים, שבאו אליי אותם אלה שהרביצו להם. אמר לי, זקן, אני יכול להיות אבא שלו ודפק לי מכות. אז איפה ההומניות? בשביל מה אתם עושים את זה? עכשיו אני לא אומר שהחיילים חלילה וחס שהם האשמים היחידים.
יש מישהו שהדריב אותם לקראת היציאה, מה שנקרא תדריך יציאה. ואם אמרו יועמד לדין, אנחנו רוצים לדעת מה עשו לה. שהיא בועטת בחרדים. אז מה אם זה חרדים? אז מה אם זה חרדלניקים? אז מה אם איזה אתיופים? אבל זה לא יכול להיות במדינה מתוקנת. אתם רוצים, תפזרו אותם. יש משהו מסריח כזה, הסייט המסריחה, איך קוראים לזה? בואש. תוציאו את הבואש, כולם היו בורחים משם. מה אתם חושבים שהיו יושבים על הכביש? למה מכות? לא עם הגרזן. ככה זה עובד רבותיי. ולצערנו הרב, לצערנו הרב, זה יחס לכל הציבור החרדי שמותר לפעות בהם, והלוואי שזה היה נגמר שם. בכל מקרה רבותיי, פלפלתי האם לעשות לכם את השיעור על הסוגיה של, להקות, מתי מותר להקות את החבר שלו ומתי אסור להקות את החבר שלו. כי מזה התחלנו, התפרסנו קצת למוסר והשקפה ואקטואליה, אבל עיקר הסוגיה, אני אעשה את זה קצר, וכי זה מאוד מעניין, ואת השאר תוכלו להשלים בשו"ת מרכבות ארגמן, בחלק ז' סימן למדבב, בחושן משפט. ושמה הרחתי מתי מותר ומתי אסור לשלוח יד בחבר שלו ולהרביץ לו. יש גמרא במסכת סנהדרין נ"ח עמוד ב', אמר ריש לקיש, המגביה יד על חברו הוא עושה עוון, הוא רשע, שנאמר, מי רוצה להזכיר לי מה הפסוק? מי רוצה להזכיר לי מה הפסוק? ויאמר לרשע למה תקה רעך. דקדקה הגמרא, הקטע לא נאמר, אלא למה תקה. מכאן שכל מי שמגביה יד על החבר שלו, אפילו לא הרביץ, נקרא רשע. רב עונה אומר, להלכה תקצץ ידו. חותכים לו את היד. שנאמר, וזרוע רמה תשבר. רשי כותב, מי שרגיל לרום יד על חברו, קוצצים לו את היד. איזה עונש. אני לא מבין, אבל מה, הוא רק יגביה את היד. רק רגיל להרביץ לאנשים, זה כבר נקרא שתקצץ לו היד. שוט מהרמי רוטנבור כותב לו, חס ושלום, רק אם הוא רגיל להרביץ לאנשים, אז קוצצים לו את היד. אבל אם הוא לא רגיל להרביץ לאנשים, אז רק מרים ידיים, לא צריך לקצוץ לו את היד. חידוש יותר גדול בכל בו, בסימן סמך וב, אפילו עיקה פעם אחת, אומר רבנו תם, קורטים אגרופו, את כל האגרוף קורטים לו. על מה? על זה שפעם אחת הוא הרביץ. המעריל רבותיי, מזדעזע מכל זה, והוא שואל, להלכה ולמעשה מה אנחנו עושים? גם יביע עומר, חלק י' חושן משפט, סימן ז'. אחד במצרים רצה להתחתן עם פלונית. קנה לה ממתקים, קנה לה בקלאות, קנה לה מעמול, קנה לה פרחים, אני יודע מה קונים שם במצרים. הביא לה, לא רוצה. אמר לה, בואי, אני אקח אותך לרודוס, יהיה לך חיים טובים, אני אביא לך משרתות, ספנישיות, הכל יהיה לך חיים טובים. לא רוצה להתחתן איתך. מה אני אעשה? הלב שלי לא עליך. הלכה התחתנה עם מישהו אחר. הוא נכנס לו עצבים שהתחתנה עם מישהו אחר, בא לחתונה שלה. היא הייתה שמה מתחת לחופה. החתן היה מתחת לחופה, אמא של הכלה בהיריון הייתה מתחת לחופה, ואותו אחד, סיפור אמיתי בקהיר, רצח את החתן, את הכלה ואת האמא של הכלה, שהייתה מעוברת. ועכשיו שאלו את הרב עובדיה, מה עושים לו? האם אפשר למסור אותו לשלטונות? מה אתם אומרים? למסור אותו לשלטונות או לא? אז הרב עובדיה מביא את השו"ת איתן האזרחי סימן ממי, שהוא כותב שכדאי לדון אותו בחיתוך איבריו, לקצץ ידו ולחתוך את לשונו. ככה הוא כותב, למה? כי היד רצחה. פלא עצום הדבר הזה, ממש פלא עצום. דומה לזה, שו"ת הראש, כלל י' ח', סימן י' ג', הייתה יהודיה אלמנה אחת שתפסו אותה שהיא זנתה מגוי, והיא בהיריון. אלמנה. היא זנתה, והיה חילול השם, והשואל אמר, אני מציע לחתוך לה את החותם שלה, לקער אותה על זה שהיא זנתה. ואז לא היה ניתוח אף, אי אפשר היה לתקן את זה. שאל את הראש אם נכון לחתוך את החותם שלה. כתב הראש, יפה דנת, יחתכו לה את החותם להשחית תואר פניה, כדי שלא תצא לתרבות רעה. שמעתם? היום אם אני הייתי אומר פסק כזה, לא יודע אם אני הייתי נשאר עם חותם. אני גם לא יודע כמה בחורות היו בלי חותם ברחוב היום, אם היה פסק כזה. דומה לזה בכללי הראש, כלל י' ז'. היה אחד שכילל כלפי מעלה, גידף.
והבדין הזדעזעו שיש דבר כזה, מישהו שמקלל כלפי מעלה, ולא ידעו מה לעשות, שלחו לראש, תגיד לנו מה לעשות. כתב הראש, עשו לכם כתוב בעיני, עשו לו כתוב בעיניכם, ואם אתם תסכימו איתי, דעתי נוטה שהוציאו לו את הלשון ויחתכו לו את הלשון. עם המספריים של אדוארד, מספריים של גזם, חותכים לו את הלשון. היום אם הייתי צריך לעשות את זה, כמה אנשים בלי לשון היה? ובכנסת בכלל. והוא שאמר מרציות למזבלה, גם לא היו צריכים לחתוך את הלשון לפי הפסק הזה. סיפרתי לכם פעם, לא מזמן, אולי שבוע שעבר, אני כבר לא זוכר איפה אני מספר מה, שהרב יעקב יוסף היה בכנסת, סיפרתי לכם את זה, ואז כשהוא הגיע לכנסת, אז היה שם איזה אחת שהתחילה לפלפל, אם הפתח הזה חייב מזוזה או לא חייב מזוזה, ופתאום הרב יעקב יוסף עבר שם, ואז הוא שאלה אותו, הרב, הפתח הזה חייב מזוזה או לא חייב? הוא אומר, לא, אני אומרת כן. אמר לה, אני לא מבין מה אתם מפלפלים בכלל. כל הכנסת יש לה דין בית הכיסא, וכל מקום פה פטור ממזוזות. ככה הוא אמר, היה איש שמת. אז רבותיי, היום לא קוטצים לאף אחד כלום. גם אם הוא עשה עבירות כאלה חמורות, וגם אם היא בעתה ברגל שלה, לא נקצוץ לה את הרגל, חס ושלום. וגם היום אף אחד לא חותך חותמים, ואף אחד לא חותך ידיים. היום אין כוח לרבנים לעשות כמעט כלום. אפילו בדיינים, בבתי משפט, הכל זה פשרות. לא יכולים לעשות דין כמו שצריך. מפחדים גם לעשות דין כמו שצריך, אבל מהשמיים חותכים. מהשמיים חותכים. קריטות כ"ח עמוד ב' יש לי ראייה לזה. יששכר יש כפר ברקאי, חז"ל אומרים שמה, שהוא היה כהן. כהנים צריכים לעבוד בבית המקדש. הוא היה איסטניסט, קצת נגעל לגעת בדם, בבהמה, אז הוא היה עובד עם כפפות, גלאבס, שם כפפות, והיה עובד עם כפפות, ואסור לכהן לעבוד עם כפפות. חז"ל אומרים שמהשמיים סובבו איזה דיסקשן, ויכוח בין המלך למלכה, ואז שאלו אותו, אמרו איזה קורבן הכי טוב? בוא נגיד, אחד, המלך אמר כבש, האישה אמרה עז. אמרו, בוא נשאל את הכהן שמקריב. הביאו אותו לפניהם, הוא אמר, מה אני אגיד? אם אני אגיד עז, היא תתנקם בי, אם אני אגיד כבש, הוא יתנקם בי. אני לא יודע מה להגיד. אמר כבש, אמרה, תחתכו לו את היד. אמר, לא, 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 עז. אמר לו, תחתכו את היד השנייה, אמרה לו. שתי הידיים הורידו לו. ולמה? חז"ל שואלים על מה? למה סובבו לו את הדבר הזה להיות בלי שתי ידיים? למה? כי הוא עשה עוון ועבד עם כפפות בבית המקדש. מה אתה לומד מפה? שמי שהתחייב שיקצצו לו, אז גם היום שבנים חלשים ולא קוצצים, מהשמיים יסובבו לו. אז אם אתה רואה אנשים שפתאום איבדו באמצע החיים שלהם יד, רגל, עין, אף, הכל מגולגל. אם הם לא התחייבו בגלגול זה, הם התחייבו גלגול אחר. ולכן אני ברגשות הוקרה וחיבה ודאגה לכל אלה שמרביצים עם הרגליים, עם הידיים. זה שאתם מגבניקים, זה לא נותן לכם לגיטימציה להרביץ בכזאת ברוטליות. ואני מכיר המון מגבניקים מתוקים, צדיקים, קדושים, באמת כולם עושים עבודת פלא, אבל אל תיתנו לערב רב לשחק עם המוח שלכם, כדי שאחר כך אתם תשלמו. מי ישלם את זה שהיא הכניסה לו בעיתות? מי ישלם את זה שהוא נתן סתירות ומכות ואגרופים? היד שלך תשלם את זה, ואם לא גלגול זה, גלגול הבא. לא בדין של מטה, כי אין להם כוח לעשות את כל הדוגמאות שאני אמרתי לכם. אבל בדין של מעלה, לא יוותרו. כל שכן שזה היה לבני תורה, לא יוותרו על זה. אז לא חבל, כדאי שתעשו לכם תשובה על זה. לכן אין היתר, אפילו אם אתה באמת מתוקף תפקידך, אין היתר להרביץ סתם. אין היתר. מה היתר היחיד להרביץ? אחד, חז"ל אומרים להפריש אותו מאיסור. אם הוא בא לעשות איזה אבון, מותר לך להרביץ לו. שתי חברים הלכו לבר, ואז איזה אחד אומר לחבר שלו, תשמע, נפגש מחר, אה? אמר לו, למה? אמר, זאתי, הבאתי אותה, נפגש אחרי זה. אמר לו, מה הבאת אותה? מה, אנחנו היינו אצל הרב, הוא אמר, יש כרת, יש כפקלה, אתה לא הולך איתה. די, נתחיל משבוע הבא, עזוב. הכתב והשוב, אה? דף פיי מסכת יומה, לא יעזרו לו לעשות תשובה מהשמיים. תחיל משבוע הבא. עכשיו זה קריסמיס קצת זה, מה יש לך? עד שבאנו לפה, לאמסטרדם. מה יש לך? אמר לו, אני לא נותן לך ללכת איתה. אישית זה, גויה, לא עולה מגיינם. אל תהיה כל כך פנאטי, בוא אחי, תירגע. דווקא אחלה, דווקא אחלה.
מוטב לו לעשות את המהלך הבא. בוא רגע, בוא, תא, ניתן לו זוגיה, תח, הוא מתקבל מלמטה מכאבים, היא נבעלת, בורחת, מותר לו להרביץ לו כדי להפריש אותו מאיסור. וגם אם ייקח אותו אחר כך לבית דין, בוא נה, תשלם לי, בושת, נזק, צער, ריפוי, הוא לא חייב לשלם כלום. למה? כי להפריש מישהו מאיסור מותר. בן אדם בא לעשן בשבת, תוריד לו. מחילה, אה? חס ושלום, אסור לנו להרביץ. אתה צריך קודם כל להזהיר אותו. אסור, אסור, אסור לעשן. לא תברו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ואם זה לא מעניין אותו, מעיקר ההלכה מותר להרביץ לבן אדם כדי להפריש אותו מאיסור. אני מפחד איזה יוטיוב הולכים לעשות לי על זה. ואלה עם היוטיובים זה הגיליוטינה של הדור, השם ירחם. אז לא יודע אם תרביצו למי שהולך לעשן, אבל לפי ההלכה להפריש אותו מאיסור מותר. טעם שני שמותר להרביץ זה הגנה עצמית. בן אדם בא להרביץ לך, הוא תחל לדפוק בו מכות עד שאתה מנטרל אותו. אותו דבר גם הגנה ממונית. בן אדם חייב לך כסף, כותב מרן חושן משפט סימן ד', יכול אדם לעשות דין לעצמו. אם רואה שאת השעון שלו ביד חבר שלו, יכול לקחת אותו מחבר שלו. והחבר שלו עכשיו זה שגנב והוא בא איתו מכות, מותר לך להרביץ לו. למה? כי מי עכשיו יעזור לי? הבית דין לא עוזרים לי, חזקה של מה שתחת ידם של אדם שלו, מה שתחת הידיים שלו שלו, מותר לך לקחת את הכסף שלך ולהרביץ לו כדי שהוא ילך. מצוין. מתי זה ככה? רק באופן שבאמת אתה יודע ב-100% שזה שלך. אם אתה מסופק, אז ודאי שאסור לך. עוד טעם שמותר להקות זה לשם חינוך. אם יש לך ילד ואתה רוצה לחנך אותו, אני לא אמרתי לדפוק מכות, אני לא אמרתי להרביץ, זה גילת עצמו כבר כשיטה מאוד לא מועילה בחינוך. זה מוליד הרבה בעיות אחר כך. ההורים, הילדים סונים את ההורים שלהם. אני מכיר הרבה כאלה שהרביצו להם שהם היו ילדים קטנים, עד היום הם סונים את ההורים שלהם. הייתי פעם בלוויה, איזה לא אשכח את זה בחיים, בלוויה שהאימא נפטרה ואמרו לבן תעלה תגיד איזה הספד, לא רצה, והיה בן שני, אמרו לו תעלה תגיד הספד, לא רצה, היה מה זה awkward, ממש מביך. ואז אמרו לו נו תעלה אימא שלך תגיד משהו, נו. עלה אחד מהם, אמר ברוך השם שהלכת מהעולם, חבל לא הלכת קודם, לא נשכח לך את כל המכות שהרבצת לנו כל החיים, וירד למטה. ואתם יודעים מה זה? היא מראה, הוא לא רצה להגיד עליה קדיש, אני כתבתי על זה תשובה בשוט שלי, האם אדם חייב להגיד קדיש על אמא שלו או לא? הוא לא רוצה. אמרתי, ראוי לקבל, לגלות האפתיה ולהגיד עליה קדיש. אם הוא לא מסוגל להגיד עליה קדיש, הוא לא חייב להגיד עליה קדיש, הוא יזכיר מישהו שיגיד עליו קדיש, עליה קדיש. זה הוא יכול לעשות. למה? כי קדיש זה לא חובת הגוף. הוא לא חייב בן להגיד קדיש של ההורים שלו, אז הוא ידאג שמישהו אחר יגיד עליה קדיש, הוא לא מסוגל להגיד עליה קדיש. פגעה בציבור נפשו. היה ילד קטן, הוא אומר לי, חיבטה עלינו סיגריות. סיגריות. אני כבר לא מדבר על החגורה, על המכות, מילה לו במקום, תח, תרח. נו, אז איך אתה חושב שזה חינוך? ברוך השם, אני אומר את זה ברוך השם, הדורות הקודמים כן הרביצו לילדים. לכן יצאו דורות טובים, אבל הניתוח הצליח והחולה מת, כי הילדים שנו את ההורים שלהם, פחדו מהם, ביזו אותם, שנו אותם. היום לא נותנים שום מוסר לילדים, אז תראה איך הרחוב נראה. אז לא צריך להיות קיצוני בשום צדד. לא, שום מוסר זה לא נכון, וגם מכות רצח גם לא נכון. צריך להיות שיהיה קצת בלנס, מתי שהילד צריך לקבל איזה פליק, בבא בתרא כ"א, הגמרא אומרת מותר, אף פעם לא על הפרצוף. אף פעם לא בפנים, אף פעם לא ליד חברים, גם ביקורות, בחיים לא ליד אנשים. תן לו, אתה רואה שצריך מכה? מכה קטנה, בטוסיק, ושילך לחדר שלו. אם צריך את זה, אם צריך את זה, יש ילדים שהוא לא, לא צריך להשתמש בהם עם זה. זה לא ילך איתם. וצריך לדעת איך מחנכים לילדים, כי אתם תאבדו אותם. אל תחטא בנער. יש אנשים שלא יודעים לחנך את הילדים שלהם, אגם שעשו מרכבות קודש ואחרי חצות לילה והתקדשו ועשו תעניות ועשו זה וקיבלו נשמה גבוהה, אבל הם כושלים בחינוך. אני לא הבנתי איך יכול להיות בעולם דבר כזה שקורס טייס צריך לעשות, קורס נהיגה צריך לעשות, אבל קורס חינוך לילדים לא צריך לעשות.
מה זה, כל אחד יחנך את הילד שלו איך שבא לו? אתה תפגע בציפור נפשו, הוא יזכור לך את זה לנצח נצחים, הוא יסנה אותך גם אחרי 120. אז צריך לדעת איך לטפל בילדים. לא צריך גם כל יום קוצי מוצי. איך אומרים חזל? ממזיין, סוטה, שמאל דוחה, ימין מקרבת. יצר קטן ואישה. צריך שיהיה קצת שמאל דוחה. אי אפשר רק ימין מקרבת. תראה דוד המלך, רק נתן לבן שלו אב שלום. כך, תיקח, תיקח, קראו לו אב שלום. אבא שלו עשה איתו שלום. קנה לו, הביא לו, נתן לו. בסוף מרד בו, רצה לרצוח אותו הבן שלו. ולעומת זאת שלמה המלך, כל ימיו קיבל מוסר, בסוף יצא שלמה המלך, למואל מלך מסר שישרתו אמו, אמא שלו ישרה אותו, ובתחילת המגילת קהלת, אבא שלו ישר אותו. אבל זה היה יסורים טובים, לעצב את האישיות שלו, לא כמו אבשלום, שאף אחד לא ייצב אותו. ולכן מותר מעיקר הדין להרביץ לילד, אבל צריך לדעת איך עושים את זה. תראו איזה מקרה חריג, נשאל בשוט קריית חנה, סימן כף ב', במחנך אחד שהרביץ לילד ושבר לו את הרגל. אז אם חייב לשלם או לא חייב לשלם, בושת, ריפוי, אמר לו בטח חייב לשלם, ומנדים אותו עד שיפייס את הילד. אז כדאי מאוד לתת את הדעת, לעשות גם קורס חינוך ילדים, אולי באמת אנחנו צריכים לעשות את זה, אני לא עושה את זה אף פעם, כי יש פה מלא רווקים, אז מה אני אלמד אתכם איך לחנך ילדים? אתם צריכים לחנך את עצמכם. אז יש פה כל כך צעירים, אז לא נראה לי. עוד תר לתת מכות, כפייה לקיים את המצוות. ראש השנה דאבב קידושים דפנון בבבטרם הם חטא אחים כף א' ובמות כובב. כולם זה עמוד א'. ושם כתוב שבאים לבן אדם אומרים לו תניח תפילין, לא רוצה. נענה על אולב, לא רוצה. לא רוצה? מביאים שתי בעלי תשובה שלמדו קראטה שנאמר לפני קראטו מי יעמוד. תופס אותו זה מיד, זה מיד. תניח תפילין, לא מניח תפילין. לא מניח תפילין. בוא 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 חביבי. טח, דרכי הדרכי נועם. טח, וכל נתיבותיה. טח, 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 שלום. טוב, טוב, אני רוצה להניח תפילין, אני רוצה. אמרנו לך שאתה רוצה להניח תפילין. אז תניח תפילין. רמב״ם כותב הלכות גירושים, פרק ב' הלכה חף. הוא לא רוצה, אתה הרבצת לו. רמב״ם אומר, הוא רוצה, הוא רוצה. לא, הוא לא רוצה, אתה הרבצת לו. רמב״ם אומר, הוא רוצה. כל יהודי יש לה גחלת שרוצה לעשות רצון קונה. רק מה? יש קליפה של גאווה, קליפה של מידות רעות, קליפה, כל מכה אתה מקלף קליפה, עוד מכה אתה מקלף קליפה, שהוא אומר, אני רוצה, אני רוצה, הוא באמת רוצה. כך כותב הרמב״ם. דרך מדהימה לתת לגיטימציה לאלימות. תביא לי את הרולקס שלך, לא רוצה. אתה בטוח? לא רוצה. תח, תח, טוב, טוב, כך. אמרתי לך שאתה רוצה. לכאורה יש נזילה פה בהגדרה וכבר מרגיש בזה אחבות יאיר סימנוני מעריק סמך ג' אבל על כל פנים מותר להרביץ כדי לקיים את המצוות אבל סתם בהפגנה לא מצאתי שום יותר לאף אחד להרביץ ויש בזה בעיה חמורה מה יעדין באלה שמקים את החברים שלהם דרך צחוק? לא יודע אם יש את זה היום שמסתפרים עושים לו עם חוקים ועם מצוות? יש את זה היום? נגמר כבר? נגמר, זה עתיקה קדישה, החסניתי את זה. אז רבותיי, בלי חוקים, לא, הוא אומר בלי חוקים, הוא אומר, איזה קליפות. שדה חמד כותב, יש להסתפק במכה דרך צחוק אם עובר על איסור בדאורייתא. והוא כותב שיש איסור מהתורה לתת מכות בצחוק. טק, היי! סתם, יא חוק, מה שלומך? אבל, יא חוק, אבל שמת לו את החמסיה, שמת לו. זה איסור מהתורה, סתם לתת מכות. אם זה דרך חיבה, משהו אחר, הרב עובדיה, כמה היה נותן מכות? מלא, אבל זה לא היה בעדינות, הוא לא היה עושה ככה כמו שאני עושה. לא, טק, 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 לאולמרט 39 מכות הוא נתן לו. 40 יקן או לא יוסיף. 39, ספרו את זה, עשו וידאו, טינג, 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 49, ניקה לו את כל האפר, מישהו בא אליו ואומר, הרב, תן לי, תן לי גם, תן לי גם, חשב עושה לו איזה תיקון. לכן, כשזה דרך חיבה מותר, אבל כשזה דרך ניצין, זה נקרא, יש בזה איסור. מהרש"ל כותב שמי יתרנו לו לתת מכות? רק מי שהוא אדם חשוב, הוא מותר לו לתת מכות לצורך חינוך.
ולכן צריך להיזהר בזה. רבותיי, להלכה ולמעשה כדאי לכל אותם כוחות ביטחון יהיה מי שיהיה, שהרביצו ליהודים לעשות על זה תשובה, וללכת לפייס את אותם יהודים, לבקש מחילה וסליחה וכפרה, ומהיום לא להרביץ לאף אחד. אפילו שיש לכם תפקיד ממלכתי או תפקיד ביטחוני, שאתם צריכים לפנות אותם, למה אתם מכניסים לעצמכם את זה? הרי זה יחזור אליכם. בשביל מי? בשביל מה? למה? אחרי זה אתם תסבלו קשות ונוראות בעולם הזה, בעולם הבא. מה? גלגלו בעולם. אין דבר כזה ששוכחים את זה וזהו. זה נכתב בספר שלך, לא מילב ומפעליו כתובים בספר ימיו. למה צריך את הכאבי ראש האלה? ולכן עדיף שבן אדם תמיד יגלה אפתיה. תחשוב על השני כאילו זה הבן שלך. אם זה היה הבן שלה, היא הייתה בועטת בו ברחוב? אם זה היה הבן שלך, אתה היית מרביץ לו ברחוב? לא היית מרביץ לו. אז מותר שיהיה לנו חילוקי דעות, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונים, דף נון חד ברכות, אבל מכות? יש גבול לכל תעלול, ודאי שצריך לעשות על זה תשובה ולתת את הדעת, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולת עולמים במהרה בימינו, אמן.